עכשיו דיברנו על תמיכה שמזמינה לשחרור, ועכשיו אנחנו מדברים על מפגש ממחיש למטופל, איך הוא מחובר. כלומר, שימו לב שכבר הלחיצה הקטנה על הכתף הזו הזיזה לו את הראש לצד אחד. אז כאן יש עוד אלמנט ש... שקילת הים. בדיוק, כשהתחלנו גם בראש שקלנו את הראש, אבל לא ממש. פה יש פה את התנועה הזאת של השקילה, שזה חשוב לי. שתשימו לב על הגוף שלי. איך אני מייצר את מה שאני מייצר? כי אני יכול להגיד לכם שבאופן יחסי, נאמר, לעומת מסאז' או משהו כזה, אז האופן שאני נוגע בה, הוא מאוד רך ועדין. הוא, כמו שאמרתי קודם, כאילו זה גוף של תינוק, התנועה, למרות שיש תנועה, היא מאוד מאוד קטנה. המטרה שלה היא לא התנועה. המטרה שלה היא להמחיש את החיבור. אתם רואים את זה? מה אני עושה? אני פשוט ממחיש לכם את זה שאני ממחיש לה את החיבור. אוקיי? אז הנה החיבור בצד הזה. והנה איך שזה בא לפה. וכאן אני בעצם ממחיש איך ששתי הכתפיים מחוברות אחת לשנייה עם הצוואר הראש באמצע. כשאתם באים לעשות את זה ואתם רוצים להמחיש להם את החיבור, זה נורא נורא תקוע, זה לא יזוז, הראש שלהם לא ייתן. ייתכן אולי ברמה הזאת, אתם רואים כמה קטן, אבל זה מחובר, זה כל מה שחשוב, נכון? אולי ברמה הזאת כן, אבל לא יותר מזה. אם אתם רוצים להוציא מישהו מהתקיעות הזאת שלו, שהוא מחזיק בעצם את הצוואר, אז אפשר לשחק, אפשר לשחק גם כך. כאילו... כן, זאת אומרת, מה הבעיה? אנחנו לא צריכים להיות סטטיים, מותר להזיז. אתה לא נוגע בראש כרגע, נכון? זה רק מהכתפיים. אז זהו, אז מה כן עשיתי? יש להזיז את זה מפה במשיכה, שזה כאילו עשיתי את זה מהכתף על מהזרוע, ויש, עשיתי בעצם דבר הפוך, קרבתי את הכתף עד שהכתף ממש דוחפת אותה. כן, אני יכול לשחק עם זה איך שאני רוצה. זאת אומרת, הפוך של הצוואר, נכון? זאת אומרת, אני מקשיב עם היד הזאת התומכת, אני מקשיב שם איך הוא מתנהל שם עם השרירים שלו אל מול היד שלי, האם הוא באמת משוחרר, מרפה שם, מדהים, היה הרבה הרבה יותר מתח דווקא בצד שמאל. ואני אכוון את התמיכה לאיפה שיש את המתח. כאילו מספק לו תמיכה להתגלגלות אליה.